מתנת יום הולדת, כתבה ריקי זקן. זה לא משנה גדולה או קטנה, לא חשוב כמה היא עולה. לא משנה שקטה או מרעישה. אני בטוח יאהב, כי זה בא עם אהבה. חשבת, הלכת, חיפשת רק לי משהו שישמח אותי. כתבת לי פרח, נתת נשיקה. עטפת ממתק וציירת ברכה. ציירת אותי בתוכה. אהבה היא המתנה.